מה המצב, בני אנוש? ראיתי עכשיו את הסרטון שעשיתי בדירה, בדירה שממנה יצאתי עכשיו, ואמרתי, יאו, איזה יופי של תיעוד זה. לשמוע מה אמרת שם, דיברתי שם על הציור, שהתחלתי לצייר. עכשיו אני פה אחרי כל המעבר בדירה החדשה. בצד השני של העיר. עכשיו היינו בדרנק עם קריוקי בשנז, וניגנו שם חברים שאני מנגן איתם המון שנים. ופתאום אתה מבין שכל העניין הזה של המסעות, האנשים שאתה מנגן איתם, אנחנו בדרום קצת פחות מכירים את זה, אני חושב, כי לא היה עוד סצנה כזאת בדרום, כאילו כמו שנגיד יש בתל אביב, מקומות כאלה שמתקבצים נגנים והם מנגנים, ויש איזשהו מקום שמנגנים בו. והשן הזמן זה... באמת, השן הזמן זה נס שקרה בדרום. זה לא רק שזה נס שזה קרה בדרום, זה גם... כל הכבוד לאיש אחד שקוראים לו צחי, שבלעדיו המקום הזה בכלל לא היה מחזיק מעמד. ובמקרה, באמת, אני נמצא באזור מ-2013-2012, ואני יכול לראות איך בעשר השנים האלה הסטודנטים שהגיעו לשן הזמן כל מה מתחלפים. באים לשלוש, ארבע שנים, חמש שנים, נעלמים. חוזרים לחיפה, חוזרים לקריות, חוזרים לאיפה שהם באו ממנו. והכוחות הפועלים מבאר שבע עדיין מנגנים פה, כי זה אחלה מקום לנגן בו. אז נגיד איתן פישר שמנגן על בס, ודני שפירה שמנגן על תופים. ואני ומלא חבר'ה צעירים שהגיעו ופתאום הם בני איזה 27, 30, הם נגנים לא רע. ומכירים כבר את החומרים ואת את הווייב. וזה כל כך מגניב לראות את זה. ממש, אני מרגיש שבר מזל, כי זה משתפר וזה נהיה יותר טוב, ופתאום אתה מנגן, היום ניגענו... את אוטובוס עייף. לא יודע, ופתאום אתה רואה איך בעצם המוזיקה היא, עם האנשים שאתה מכיר הרבה זמן, היא באמת שפה. ולמה היא שפה? כי כל אחד מאיתנו עובר בחיים מסעות, נגיד אנשים שהכרת אותם כשהם היו אחרי צבא, פתאום הם התחתנו או אולי התגרשו ונולד להם ילד, וכל אחד יש לו, המטען שלו גם משתנה וגם מתבגר וגם נהיה יותר מורכב ונהיה מאוד, איך אני אקרא לזה, עם עוד הרבה מישורים ורבדים. כשאתה מנגן את זה על הבמה, אני מרגיש את זה. אני מרגיש את זה כי אני כאילו בליד, אני בפרונט כל הזמן. ומי שאני מנגן איתו זה חבר'ה שבעצם מלווים אותי. או אני מלווה אותם, לא יודע. ואין לזה בדיוק, אין לזה מדד. אין לזה מדד למתי אני נגן טוב עם מישהו. אין לזה מדד, זה פשוט קורה, זה כמו כימיה. זה יכול להיות, זה סוג כמו של... זה קורא לזה להקה, אפשר לקרוא לזה יחסים, אפשר לקרוא לזה סוג של בני זוג מוזיקליים. כי יש אנשים שאתה מנגן איתם, ומה שאתה תעשה עם נגנים, שאתה תזכיר, מה שנקרא מלאכותיים,
ומה שאתה תנגן איתם, אנשים שפגשת בחיים וצברת איתם ניסיון, פשוט פתאום יוצאים דברים שאתה לא מאמין. היום לדוגמה, אתן לכם דוגמה. יש שיר של אהוד בנה שנקרא, אני חושב זה נקרא אוטובוס עייף, מהאלבום הראשון שלו. שיר מאוד איתי. והיום התחלתי לנגן אותו על הבמה, וגם פתחתי בסולם. בבי מינור. זה לא הסולם של השיר, אבל יש משהו בבי מינור שהוא מאוד... עד היום לא יודע איך להגדיר את זה, אבל יש בסולם הזה משהו שמתאים רק לשירים מסוימים. וניגענו את השיר הזה, ופתאום דני, במקום half time של השיר, ניגן בדאבל טיים. והשיר פתאום הפך לשיר רוק, ומאיזשהו מקצב שהיה קשור לבלדה, השיר הפך לשיר רוק מסעיר. וכל זה על ידי שינוי של המתופף מהאף טיים לדאבל טיים. והוא עשה את זה בצורה כזאת יצירתית, שגם אני הייתי מופתע, אבל זה עבד. ואז אתה מבין שהביחד הזה, המטען הזה, שאתה לא יכול אף פעם לכוון אותו, אתה לא יכול להגיד, אני יודע מה יקרה. לא. ויש משהו בנגינה הזאתי עם החברה האלה, בגישה. יש גישה שאני קורא לזה גישת ג'אז. מה זה גישת ג'אז? זה גישה שאומרת, אנחנו יודעים את המבנה, ואנחנו עכשיו נפתח איזשהו רעיון על הנושא הידוע, הקיים. והשיר הזה, נגיד אוטובוס עייף, הוא בעצם המסגרת של השיר. ופתאום ממקום של half time נהיה double time. והשיר נהיה סוחף פתאום. ולא אני גרמתי לזה. אני פשוט, אני אולי בחרתי את השיר, או הידיים שלי, או נגנות. אבל פתאום החיבור הזה עם איתן, ועם איתן הבסיסט, ודני המתופף, וכן, שניגן הפוכית, והקהל, והכל, פתאום הביאו את השיר למקום שהיה, שגם אותי סחף, הוא היה חדש גם בשבילי. ואני חושב שזה היה כל כך מגניב, וזה אחד הדברים האלה, אם אני חוזר לנקודת ההתחלה, של השן הזמן, שהשן הזמן הוא בעצם, איך אומרים, המקום, הוא כמו קרמת רוי לוי שקנה את הקאמל קומדי קלאב. זה בעצם, השען הזמן זה המקום שלי לבדוק כל מיני חומרים שאני לא יכול, כאילו, אני פשוט בודק איך זה עובד. ופתאום קוראים כל מיני דברים, ואני אומר, וואו, כאילו, אם לא היה את השען הזמן, שיש שם כל הזמן הופעות, וחבר'ה באים, ורוצים להופיע, זה לא היה קורה. וזה ממש ממש מגניב בעיניי. ושפו לצחי, ושפו לשן הזמן, שזה דבר שלא קורה כל יום. אני מבחינתי השן הזמן זה כמו הלוגוס שהיה בתל אביב. ומגניב, מגניב, מגניב. לגמרי, לגמרי. שטופים. באמת, זה כמו כל מיני ניואנסים שאני בתור גיטריסט יודע שאם פתאום מתופף לפעמים מחזיק את הקצב כמו שצריך, אז אפשר... ברגע שיש טופים, ברגע שיש צעידה של השיר, אפשר לעשות כל מיני מעשה לוליינות על השיר. אני כל הזמן תוהה לגבי די פרפל, שהמתופף שלהם הוא היה, אני חושב, הנגן היחידי, אולי גם הבסיסט, שהם היו היחידים שהחזיקו מעמד לכל אורך תקופת הנגינה של די פרפל, ולא התחלפו. כמו הסולן, כמו הגיטריסט. יש משהו בקצב שהוא באמת מאוד מאוד בסיסי, הוא בעצם מוליך את השיר.
ובכלל יש סיי כזה שאומר שהלהקה טובה כמו המתופף. כאילו המדד של טיב הלהקה הוא כמו המתופף. אבל כמובן שיש נגנים, לדוגמה, אני מכיר נגן שהוא מאוד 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 טוב, מאוד מוכשר. אבל, ויש פה אבל גדול, שהוא מנגן עם אנשים מסוימים, הוא לא מצליח להיפתח. עכשיו, מה זה אומר להיפתח? להיפתח זה להיות, אני חושב, כן? קשוב להווה, קשוב לאינטואיציה שלך. קשור למה שקורה עכשיו על הבמה, ולא לנגן בהתאם לאיזושהי תוכנית. עכשיו צריך לנגן שפל, עכשיו צריך לנגן סמבה, עכשיו צריך לנגן סווינג. יש משהו באיזשהו, אני אקרא לזה, להיות אותנטי. ולא עם כל, לא עם כל מנגן מצליחים להגיע לזה. זה כמו שיחה שאתה לא יכול באמת לדעת כאילו על מה היא תיסוב. אתה יכול לתכנן, אבל לא תמיד. כמו מראיין ומרואיין. המראיין מכין שאלות, והמרואיין לפעמים עונה, והמראיין מקבל תשובות שהוא לא חשב שהוא יקבל, והוא לא יודע, כאילו הוא צריך עכשיו לפעמים להפעיל את התבונה שלו על מנת להבין איך להמשיך את הרעיון. והרבה פעמים ככה זה אני מרגיש בהופעה, בתור פרונטמן, שלפעמים יש איזשהו שיר, שעכשיו אני אשיר את השיר הזה, ואז אני אומר רגע, בשיר הזה פתאום מתאים לעשות סולו כזה, או סולו כזה, או לעבור פזמון, או לעשות פזמון חוזר הרבה, ועכשיו שיר שקט, ועכשיו להגיד כמה מילים. זה אומנות גדולה. אני קורא לזה אומנות השתת הספינה. בכל אופן, דיברתי מספיק להיום, וטוב שהשתשן הזמן, ותמשיכו לעקוב, ותהיו בריאים, ואני שמח לעשות את הסרטון הזה מהטירה החדשה שעברתי אליה, כי מפה הכל בעצם התחיל, מהסרטון שראיתי של הדירה שהייתי בה, ולדירה שאני עכשיו נמצא בה. זהו, בקרוב שיר חדש, ממש, אני רק מנסה להבין איך הוא יצא. הוא מוכן, צריך לעשות לו קליפ, צריך לעשות לו כמה דברים, אבל זהו. ולסיום אני רוצה להגיד דבר כזה. שמעתי שיחה של בחור יוגי סדגור, קוראים לו, שהוא אומר שאנחנו בעולם המערבי חיים הפוך. מה זה אומר חיים הפוך? בן אדם קם והוא רוצה להיות משהו. הוא רוצה להשיג משהו. הוא רוצה להגיע לאנשהו. והוא טוען שאנחנו בעצם חיים ברוורס. כי הוא אומר דבר כזה. אנשים שהם חיים בעולם המערבי, הם בעצם חיים לא לפי הטבע. מה הכוונה? הוא אומר, אין מצב, באנגלית זה נקרא being. אני מנסה להבין מה זה להיות בהווה, להיות כאן ועכשיו. אז אומרים שלהיות, הוא אומר, אם אני זוכר נכון, עוד פעם, לא רוצה להדות אתכם, אני צריך להקשיב לזה עוד כמה פעמים, אבל מה שהוא אמר אתמול, הבנתי את זה בחוש. מתכוון לזה שקודם כל אתה צריך להיות בבינג. להיות פה. אחרי שאתה תהיה פה, אתה צריך להיות ב-having, ואחרי זה צריך להיות ב-doing. ובעולם המערבי, הרבה פעמים אנחנו קודם כל ב-doing, ואחרי זה כל השלבים לאחור. ולמה הוא אמר את זה? הוא אמר, כך בן אדם רע, וכך בן אדם טוב. אתה הרבה פעמים תראה שאנשים טובים, רע להם. הוא אמר, למה רע להם? כי הדרך שהם מנסים להגיע לאן שהם צריכים להגיע, היא לא נכונה. הם פשוט מסרבלים את הדרך הנכונה בשבילם. אני, בעזרת השם, אמשיך לדבר על זה פעם הבאה, כי כרגע אני גם לא מחודד על זה ולא בדיוק יודע, אבל בחוש תפסתי את זה. אולי הצלחתי גם להעביר לכם את זה. אז אני רוצה להגיד שפו לאשן הזמן, ותודה רבה לאשן הזמן. היה אחלה ערב בדרגינג קריוקי, ותמשיכו לעשות את
הופעה הזאת. אני פה בבית החדש שלי, ברוך השם, מלא בתודה ומלא בהודיה והשם יתברך, ונראה לאן ניסע מפה. אחרי 8 שנים בעיר העתיקה, עברתי מלא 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 דירות בחיים שלי, וכל דירה זה תמיד פלא אחד גדול, ופה פתאום הכל השתנה. אני פתאום פולה על האוניברסיטה, ואני עובר, וכל החיים שלי עוברים לי מול העיניים, כי הגעתי לאוניברסיטה לפני אולי 30 שנה כבר זה נהיה. אני פתאום רואה איך השכונות השתנו, איך האנשים השתנו, איך אני השתניתי. וזה זמן טוב להתבוננות. לראות שהרבה דברים שקרו לי בחיים, אני מרגיש, הם נס גדול, ולא צריך להיות לפעמים מפורסמים או עשירים או לחיות באיזושהי פאזה מטורפת. לפעמים אתה מסתכל על החיים שלך ואתה רואה שבגינה שלך צמח לך עוד עלה באבוקדו, אז זה זכות גדולה. יאללה ביי.